כך תבצעו תשלום ללא מגע בחנויות עם אפל פיי באמצעות זיהוי פנים. שלב ראשון, בתשלום מחפשים על גבי המסוף את אחד משני הסימנים. שלב שני, לחיצה כפולה על הכפתור שבצד המכשיר. מביטים אל המסך. שלב שלישי, מקרבים את החלק העליון של האייפון לקורא של המסוף ומשלמים. בקיצור, מחפשים את האייקונים, לחיצה כפולה, זיהוי פנים, משלמים, וזהו. זה שירות. זה לאומי.